בוא בקמד דף צדיק ג' אומר לירא ולרבי בר מורי זה המאמרה האחרונה בסדרת המאמרות. מינא מילתד עמרי אינשי מאיפה המקור למה שאנשים אומרים בוטר מורה נכסה אחרי בעל הנכסים תלך אחר בעל זה שיש לו נכסים צי ומשך אתה מפרשים כאן בצד במסורת השס אתה תוכל למשוך לעצמך קצת שומן אמר לו דכתיבי גם ללוטה, אתה הולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. עומר רב חנן, המוסר דין על חברו הוא נענש תחילה. הכוונה שהוא מוסר את הדין על חברו לשמיים. שנאמר, ותאמר שרה אל אברהם חמסי עליך. הוא כתיב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שהיא נפטרה עוד הרבה לפניו. ואנא מילא דאית ליה דיני בארץ. אבל אם אין לו דין בארץ, הוא לא יכול לעשות דין, אז אין עליו תלונה בזה שהוא מוסר דינו ללמעלה. אומר רבי צחוק אוי לו לצועק יותר מן הניצק. תמיין אמי אחי אחד לצועק ואחד לניצק במשמע. אלא שממהרים לצועק יותר מן הניצק. כתוב, והיה כי יצעק אלי שמור לשמה צעקתו וחרה פי וכולי. משמע בכולם, גם בצועק וגם בניצק. ואומר רבי צרוק לעולם, אל תהי קללת עדיות קלה בעיניך, שערי אבי מלך קללת צרה, ונתקיים בזרה, שנאמר, הנה הוא לך כסות עיניים. מה הוא אמר לה? הואיל וכיסית ממני ולא גילית שהוא אישך וגרמת הצער הזה, יהי רצון שיהיה לך כסות עיניים, ונתקיים בזרה, דכתיב, היא כי זקן יצחק ותכרנה עיניו מרעות. אומר רבה בואו לעולם. יהיה אדם מן הנרדפים ולא מן הרודפים, שאין לך נרדף בעופות יותר מתורים ובני עונה, והכשירה הנה כתוב לגבי המזבח, הם היחידים, העופות היחידים שהתורה הכשירה אותם. האומר שמה את עיני, אמר לו רב אסי בר חמא לרבא, רב אסי בר חמא זה אביו של רובז, זה רב יוסף בר חמא, הוא אומר לרבא, מה ישנה רישה ומה ישנה סייפה? למה ברישה אמרנו שאם הוא אומר לו שמה את עיני, קטע את עיני, אמנת לפתור, הוא חייב. לעומת זה בממון, הוא אומר לו, קרע את כסותי, שבר את כדי, אמנת לפתור, הוא באמת פטור. מה החילוק? אמר לרי שלפי שאין אדם מוכל על ראשי איברים. גם אם הוא אמר שהוא מוכל, הוא לא באמת התכוון. אבל הסייפי ממון, אדם, כן אדם כן מוכל. אז אמר לו, וכי לא. אדם מוכל על צערו? לפי אותה סברה, גם אדם לא מוכן לבטר על צער גופו, דתניא, הקני, פצעני, על מנת לפתור, הוא באמת פטור. אז מה ההבדל בין זה לבין ראשי איברים? אז אישתיק, אז רבי שתק. אמר מי דשמירא לך בהא, אולי יש לך איזה תירוץ על זה. אמר ליחי, אמר רב שישס, משום פגם משפחה. אדם שבאים לתת לו, לחתוך את ידו, את רגלו, זה לא רק הפגם שלו, זה פגם של כל המשפחה כולה. כאן למרות שהוא אמר על מנת לפתור הוא בוודאי לא התכוון לפתור מה שאין כן בצער הכן בצעני זה לא פגם משפחה איתמר אבו שאי אמר בשום פגם משפחה רוב אמר משום שאין אדם אוכל על ראשי איברים שלו אבל על צר כן רוב לא נבהל מהקושייה מהברייתה של צר הוא מחלק בין ראשי איברים לבין צר רבי יוחנן אמר, הוא אומר פירוש אחר בכל המשנה. הוא אומר, לא קראנו את המשנה טוב. אנחנו הבנו במשנה שהוא אומר לו, סמאתני, קטע את ידי, על מנת לפתור. ואז הדין הוא שהוא חייב. רבי יוחנן אומר לו, באמת בן אדם יכול לוותר ולמחול. אם הוא אומר לו על מנת לפתור, פטור. אלא מה? הכוונה היא כזאת. הוא אומר לו, סמאתני, קטע את ידי, שבר את רגלי. אז ההוא שואל אותו בחזרה, תגיד לי, זה על מנת לפתור? והוא עונה לו כן. הוא חייב, למה? כי הוא אמר לו הן, בלשון תמיה, אומר לו כן? וכי אתה חושב שזה יהיה על מנת לפתור? ודאי שלא, לכן הוא חייב. ובספר מה היה? אומר לו, קראת כסותי, את כדי. אז הוא שואל אותו, על מנת שאני אהיה פטור? אז הוא ענה לו, לאו, בלשון תמיה, וכי לא תהיה פטור? במקרה כזה פתור. אז זה אין הבדל אמיתי בין הרי של הסייפים, אלא פשוט ברי שהוא אמר לו הן בניגון של לאו, בניגון של תמיהה. ובסייף הוא אמר לו לאו בניגון של תמיהה, היינו הכוונה הן. ובעיקרון, בדרך כלל בנזקי חבלה אדם לא מוכל, ובנזקי ממון כן. אבל הוא הדין, הוא יגיד לו מפורש בגופו שהוא מוכל, המכילה תהיה מכילה. נקרא את רבי יוחנן בפנים. יש אין שהוא כלאו, ויש לאו שהוא כהן. לי נמי אחי. נמיחי, היא פצעני על מנת לפתור. על מנת לפתור? ואמר לו, הן? זאת אומרת, הוא אמר לו את זה בלשון תמיהה, הרי יש הן שהוא כלאו. קרע את כסותי, אז אמר לו על מנת לפתור? ואמר לו, לאו? אחי, אני לא אפתור אותך? הרי לאו שהוא כהן. שבר את כדי, קרע את כסותי חייו. אדם אמר לו, תשבור את הכד שלי, הוא חייב, כל עוד שהוא לא פתר אותו. ורמינו, שבפסוק כתוב, כי יתן איש אל רעו כסף או כלים לשמור. אז אנחנו מדייקים. דווקא אם הוא נתן לו לשמור, אבל לא אם הוא נתן לו לאבד, לשמור ולא לקרוע, לשמור ולא לחלק לעניים. זאת אומרת, מה שם בביתה, שאם הוא נתן לו אמנת לאבד, או אמנת לקרוע, אמנת לחלק לעניים, הוא פטור? אם הוא יאבד או יקרא את זה. למרות שהוא לא אמר לו על מנת לפתור ולחלק לעניים למה הוא פטור, כיוון שהבעלים הוציא את זה מרשותו והעניים לא יכולים לתבוע אותו כי זה לא מיוחד לכל אחד, זה ממון שאין לו טובים. אמר רבו נא לא קשיא, עד עטל ידי אם הוא הביא לו את זה כבר ביד ועכשיו הוא אומר לו שזה לאבד, לקרוע אז זה לא יעזור, הוא לא פטר אותו רק אם הוא אומר לו על מנת לפתור עד זה לא עטל ידי הוא אומר לו, אתה רוצה לקחת את זה על מנת לאבד? ואז הוא לוקח, אז אני אומר שהוא יכול לאבד את זה. אומר לי רבה, לשמור דעת אל ידי משמע. ובכל אופן מיעטנו ואמרנו שאם הוא נותן לו את זה, והוא אומר לו על מנת לאבד, אז הוא פטור. אלא אומר רבה, הווה, דעת אל ידי ולא קשה, או דעת אל ידי בתורת שמירה. אז הוא כבר התחייב בשמירה. אז גם אם הוא אומר לו עכשיו תקרא, תאבד, הוא יהיה חייב, אלא אם כן הוא אומר לו על מנת לפתור. אה דעת אל ידי בתורת קריאה. ההוא ארנקד לצדקה דעתי לפומבדיתא. אף כדא רבי יוסף גבי ההוא גברה, כדי שהוא יחלק אותה לעניים. פשע בה הוא לא שמר טוב, עטו גן וגנבוה. חי ורבי יוסף. אמר לו אבייה, למה אתה מחייב אותו לתת לעניים? הרי זה ממון שאין לו לא טובים, ואותניה לשמור ולא לחלק לעניים. אתה נתת לו את זה בשביל לחלק לעניים. אמר לו, אני אהיה מדיטה, מייק אצקייץ לאום. הם רגילים לקבל כל שבוע סכום. אז שאמרתי לו לקבל, לקחת את זה, לחלק לעניים, אז יש פה סכום קבוע שכאילו כל עני ועני אומר לו, תשמור לי. אז אם כן, ונשמורו. ולכן זה ממון שיש לו טובים, ולכן הוא חייב אותו. אדרן הלך החובל בסייעתא דשמיא. פרק תשיעי, הגוזל עצים, והשאם כלים, הוא שינה אותם. צמר והשאם בגדים. משלם כי שאתה גזלה, כיוון ששינוי קונה. נראה בגמרא איזה שינוי זה. גזל פרה מעוברת וילדה, רחל תאונה וגזזה. משלם דמי פרה העומדת ללב. ודמי רחל העומדת לגזז. זאת אומרת, ברש"י משמע, שהוא צריך להחזיר לו את הפרה ואת הרחל, ולהוסיף לו עוד קצת כסף. אבל לא כמו גיזה מוכנה, לא כמו לבלד שכבר נולד, אלא תוספת של דמי פרה העומדת לילד, לילד, העומדת לגזז. לי גזל פרה ונתעברה אצלו וילדה, רחל וניתנה אצלו וגזזה, משלם כישת הגזלה. כל התוספת זה שייך לגזלן. זה הכלל, כל הגזלנים משלמים קישת הגזלה. אמרי, שואלת הגמרא, ככה. עצים והשאם כלים, משמע דווקא במקרה כזה, אין זה נקרא שינוי. אבל אם הוא שיפן, שייף אותם, ולא ממש חיבר אותם חיבור, זה לא נחשב שינוי. צמר והשאם בגדים, אין, אז זה שינוי, ליבנן, ליבן את הצמר, סרק אותו ועשה אותו לבן לבן כמו שצריך, זה לא נחשב שינוי. ורמינו, גזל עצים ושיפן, אבנים וסיטתן, צמר ולבנן פשטן וניקאו משלם כשנת הגזלה, זה כבר נקרא שינוי. אמר הבא ככה, תנא דידן קטני שינוי, שהוא שינוי רק מידי רבנן. למה? כי התנא שלנו מדבר על שינוי דה הדרה, ש... שמן התורה זה לא שינוי. רבנן תיקנו שזה ייחשב כשינוי מפני תקנת השבים, כפי שנראה להלן. וכל שכן שינוי דאורייתא. והוא מסביר, עצים ועשם כלים מדובר בעצים משופים שהוא רק חיבר אותם, אפשר לפרק אותם בחזרה ומה עמי ונסרים דשינוי דה דהדר לבריאתהו דהיבאי משליף לאו משליף, הכוונה מפרק אותם צמר ועשם גדים מדובר בצבר תבוי דהיבאי סתר לי בחזרה מחזיר את זה לחוטים וכל שכן שינוי דהוריית ותנא ברו התנא של הברייתא, שינוי דהורייתא קטני שינוי דה רבנן לא קטן, זה התירוץ של הבית. רבשי אמר, טענא דידא ענה משינוי דה רייטק טענא, ושינוי דה רבנן לא קונה. מה הכוונה? עצים ועשה כלים, לא שהוא בנה מעצים משופים קופסה, אלא הוא לקח עצים לא משופים ועשה כלים בוכני, עשה מהם מכתה שדהיינו שיפען. צמר ועשה בגדים הכוונה שהוא לקח צמר וקטש אותו ללבד, נמתה דהיינו שינוי דולו לא הדם. זה הבית, זה רב אשר. שואלת הגמרא, וליבון מאה ושינוי למעלה, למדנו שליבון זה שינוי, למה? ורמינו. כתוב לגבי ראשית הגז. אדם שגוזז, אם יש לו חמש רחלים, וכל אחת ואחת מוציאה לו מנה וחצי צמר, כשהוא גומר לגזוז את כל החמש רחלים, הוא צריך לתת ראשית הגז לכהן. אבל אם לפני שהוא גזז את כל החמש, הוא כבר עשה שינוי בצמר, אז הוא קנה אותו, וזה לא מצטרף. לא הספיק לתנו לו עד שצבאו. הוא צבע את כל הצמר. פטור מראשית הגז. למה? כי זה לא גזל גמור, זה עוד לא הגיע ליד כהן. והוא קנה את זה בשינוי. לבנו ולא צבאו חייב. זאת אומרת, כי ליבון לא נחשב שינוי. עומר אבאי אלוק אשיא. או רב שמעון או רבונו לתניא. גזזו. ואו, והרגו, אין מצטרף. כמו שאמרנו, אם הוא גזז את הצמר של כבשה אחת וטבע מזה חוטים, הרג את זה, ואחר כך הוא יגזוז עוד רחלה, זה כבר לא מצטרף. לבנו? רב שמעון אומר אל מצטרף, כי זה כבר שינוי. חכמים אומרים, מצטרף. אז מה שלמדנו שליבון זה שינוי, זה רב שמעון. ורובה אמר רובה רב שמעון ולא קשר פציני פוצה בידיים. עד אסר כסירוקי במסרק זה שינוי רציני. רב חייה ברבין אמר עוד אחר חיבורי. שהוא כיבס את זה במים. עד כברי כברויה. כברויה הכוונה בגופרית שזה התלבן יפה יפה. טוב עכשיו הגמרא שואלת ככה. אשתא יש לומר צבע לרבי שמעון לא אבי שינוי. ליבון אבי שינוי? דתניא. גזז ראשון ראשון וצבאו. ראשון ראשון ותבעו, ראשון ראשון והרגו, אין מצטרף. כיוון שזה כבר היה שינוי. רבי שמעון בן יהודה אומר משים רב שמעון, צבעו מצטרף, צבע לא שינוי. אמר הבית זה באמת מחלוקת על אימה, ליבי לרב שמעון. לא קשה או רבנן על ידי רב שמעון, או רב שמעון בן יהודה על ידי רב שמעון. רוב אמר לעולם לא פליגי רבנן רב שמעון בן יהודה. זה באמת צבע יותר גרוע מליבון, כיוון ששיין ששייני צבע הוא יכול להעבירו על ידי צפון, על ידי סבון. וכי קטני עתם, לא הספיק לתנול עד שצבעו פטור, שצבע זה שינוי, והוקים לה כדברי הכל, מדובר בסוג צבע כזה שנקרא כלא אילן, שזה צבע, זה לא עבר, שלא יורד בשום כביסה. עד כאן דף צדיק ג'